כאב גם ולא ברצון, אז אני לא בודקת את הרצון. לא מתעמקת, את בודקת, אבל כאילו קצת כזה, לא כל כולך. תגיד שממש כואב לך גב, את רצה לחפש תרופה, את לא רצה לחפש למה אני לא רוצה את הכאב גב. הבינה, זה הכוונה. כאילו נגיד שממש כואב לך גב, אז מה את עושה דבר ראשון? את מחפשת איפה יש תרופה. אבל מה את צריכה לעשות דבר ראשון? מה את צריכה לעשות דבר ראשון? למה אני לא רוצה את הכאב הזה? זה הרבה יותר, כאילו, את ה... אתה קורא את הורד הצירה לדעת. אפשר להגיע לשם מהמחום הזה חזק. לגלות העסק, אולי. גם זה לא חושבים. תכף, תכף להראות. מה את מבינה? שאני צריכה לבדוק את הרצון, את השורש של הרצון. יפה, אבל כל זמן... אני לא בדיוק איך לעשות את זה. קודם כל, על ידי, את רוצה איך לעשות את זה? את צריכה לשאול יותר שאלות. צריך לדעת איך לשאול יותר שאלות. על ידי שלא תגידי דבר שהוא לא אמת, לעצמך. אל תגידי, רע לי כי כואב לי הגב. זה לא נכון. אם לא תגידי את זה, זה פתאום בתוכך יתגלו, יתגלה כוח שדרכו תוכלי להיכנס לתוך השאלה למה אני רוצה את הרצונות שלי. מה הבנת? את צריכה להצמד לאמת והכל יסתדר מעצמו. מה זה אומר? מה את מבינה? שאני לא אגיד, שאני מרגישה כאב גב, לא להגיד שאני סובלת מהכאב גב. למי לא להגיד? אם מישהו שואל אותך הרופא, מה כואב לך? את אומרת לא? לא. אבל מה לעצמך את אומרת? לעצמי, שאני לא רוצה את ה... אני לא רוצה את ה... נכון. רוצה פה עוד אחת. תמתין שנייה. שנייה, רגע, תמתין. מבינה? עכשיו זה, מה זה יוביל? מה אני טוען שזה יוביל? שקודם כל הראש שלך, קודם כל המיקוד שלך לא יהיה החוצה, הוא יהיה פנימה. כאילו במקום להסתכל כל הזמן החוצה, כואב לי הגב, כואב לי הגב, אין לי כזה. הילדים שלי, סיפורים, הסתכלי פנימה. אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה, אני לא רוצה. שהמיקוד שלך יהיה מה קורה בתוכי, לא מה קורה בחוץ. אבל גם הקטע הזה של זה שכואב לאגב וזה שכואב לאגב, זה גם חלק מהם. מה? שכואב לאגב, זה שכואב לאגב. חלק באמת שלא צריך לנו לבדוק שום דבר. זה חלק באמת. בסדר. אבל היא רוצה למצוא את התשובה. לא, כשאתה אומר להגיד את האמת. זה לא, גם להגיד שבגלל שאני... לא, לא, לא אכפת לי, לא אכפת לי. היא צריכה לזכור את כל הרצף. זה חלק מהאמת, שתזכור שזה חלק מהאמת. שלא תגיד זאת האמת. תודה. מה את רצית להגיד? מה שאמרת לה בהתחלה, שחוץ מלשאול למה אני לא רוצה, אז בפשטות, מיד להגיד לעצמך אולי, אני בטוחה שזה לא טוב, אני בטוחה שזה ממש לא טוב שכואב לי, ואז זה מיד מעיף אותך במקום כל החקירה הזאת, שהיא גם אופציה וגם חשובה תגיע, אבל השאלה האם אני בטוחה שזה ממש רע, אז היא כבר נותנת את התשובה, לא, אני לא בטוחה שזה, אלא אם כן תהיי בטוחה, ואז במקום מוכנה ולא תהיה לך שאלה. אבל אם את לא בטוחה, זה שם אותך תמיד בשתי הקצוות, גם על כל נושא שבעולם וגם על הגב בעיקר, ואז את מגיעה לשוויון הרבה יותר מהר. תראי, הדבר הראשון... ואז את לא נאחזת בשום דבר שהוא דווקא הוא זה שמפריע. הדבר הראשון שאמרתי לה לבדוק, זה האם זה שקוראים לי אגב, אם זה טוב או רע. זה כבר שאלנו בהתחלה. אבל אמרתי שמה שיקרה לפעמים אגב כל כך כואב, שאתה לא מסוגל להטיל ספק אם זה טוב או רע. אוקיי. אני הדבר הראשון שאמרתי לה, תשאלי האם הוא מה. עכשיו, גם היא יודעת שהיא לא בטוחה שזה מה. אבל לפעמים זה ממש כואב, שאתה לא מסוגל לחשוב שזה לא רע. אז אמרתי, אין בעיה. תסכים עם זה שזה רע, רק תבדוק למה זה רע. אוקיי. אני מסכים. אני הדבר הראשון שאמרתי לה, תבדקי אם זה טוב או רע. האם זה קצת טוב, קצת רע, רק רע, רק טוב זה. אבל לפעמים זה כל כך כואב, שאתה לא מסוגל לחשוב שזה טוב. אז אמרתי, אין בעיה. תקבל את זה שזה רע, אבל אל תאמין לזה. תגיד, אני מבינה שזה רע. רע, נכון. אבל למה זה כל כך רע? ואז תגלי שזה לא בגלל הכאב, זה בגלל שאת לא רוצה. ואז יהיה לך כל כך רע מזה שאת לא רוצה. עד כדי כך שיהיה לך אנרגיה גם לבדוק למה את רוצה את הרצונות שלך. כתבי לי שפה קבור הכלב. מה את מבינה? את הבנת את הנקודה? כן. אז למה הסברתי לה את ה... מכיוון שלפעמים שכואב, אז לא מצליחים לחשוב על ההיפוך שזה אולי לא, לא,
לא דווקא לכואב, נגיד לפעמים כל כך רע לך. כל כך רע לך, אבל אתה לא מצליח לחשוב עכשיו, אולי לא רע לי, לא בטוח אולי שזה... אולי רע לי פחות. לא, או... לא בטוח שזה רע דווקא, כי אתה יכול להיות בטוח שזה רע. רע לך, אתה לא יכול לחשוב. רע לך ולא מעניין אותך כלום, זה מבחינת. אז אתה אומר, אוקיי, רע לי, נכון, אבל אני חייב לדעת עכשיו למה. וברגע שבן אדם מתחיל לבדוק למה, מה זה אומר לבדוק? למה זה אומר לא להאמין? אני לא מוכן להאמין שרע לי, אני רוצה, אם רע לי אני רוצה להבין למה. סוג של הטלת ספק. לא להיכנע לכאב. איזה שואל? לא, אני כאן על הכאב. לא, אני כאן על הכאב. לא להאמין לו. שזה דווקא הדבר שהבעייתי. אולי כן, אבל לבדוק את זה. ולאיפה זה מוביל? מה אני טוען שלאיפה זה מוביל? זה מוביל להבנה שזה לא הכאב או הדבר עצמו, כל דבר שהוא, אלא חוסר רצון את הדבר. לאיפה זה מוביל? ההבנה הזאת איך היא מובילה? ההבנה הזאת מביאה ל... ביחס למה שאמרתי לה. כאילו לא פיתחנו את זה, אמרתי לה באופן כללי לאיפה זה מוביל. ביחס למה שאמרת שהיא תבין, שזה הרצון שלה בעייתי ולא הכאב. וזה יוביל לכך ש... שמבחינת השכל, המחשבה, ההתכווננות שלה לא תהיה בלפתור את הכאב גם, ההתכווננות שלה תהיה בלנסות להבין למה אני כל הזמן רוצה לשנות המציאות. כן. מה קורה מישהו כאב שיניים? להבין את הרצון. מה הבדל? בואו תשאיר שיניים. עכשיו, אם יש לך כאב שיניים, זה אותו דבר. אם אתה חושב שלא, אז זה לא אותו דבר. תמתין, רגע, שנייה. עכשיו, אבל הוספתי לה עוד משהו, שהסיבה שהיא לא מוצאת אנרגיות, מרכאות, לחפור לתוך למה אני רוצה לשנות את המציאות, לגלות את מה שאפשר לגלות שם, כי יש שם מלא דברים מעניינים, אבל שם נמצא כל הדבר המעניין נמצא בלגלות למה אתה רוצה. הסיבה שהיא לא מוצאת תשובות זה כי היא לא מספיק מחפשת. ולמה היא לא מספיק מחפשת? כי... למה היא לא מספיק מחפשת למה היא רוצה? נתקעת בכאב הגב. כי היא מפוקסת על הכאב הגב. כי היא חושבת שמה שמפריע לה זה כאב הגב. מבינה? עכשיו, מה אני אמרתי? הנחיה היחידה. אל תגיד לעצמך דבר שהוא לא אמת. לכי לרופא, תגידי לו, כואב לי הגב, למה לא כואב לך הגב? בסדר, סתם אתה רוצה לבקר אותו. אבל לעצמך, אל תשקרי. בשום פנים ואופן, אל תעיזי להגיד... אל תעיזי להגיד דבר שהוא לא נכון. וזה לבד יוביל אותך החוצה. הבנו? אני חושב שעצם השאלה עצמה גם כן היא... אם יש כאילו כמו ספקטרום כזה של רוצה ולא רוצה, בעצם השאלה הזאת היא מתחילה להביא את זה לקו יותר מוזן, שבסופו של דבר אני חושב... לא, אבל תראה את הטריק. יש, הדבר הראשון שאמרתי לה, רוצה לא רוצה. אבל אם היא לא מסוגלת לבדוק חוצה לא רוצה, אמרתי לה, תזרמי עם הלא רוצה, אבל תחפרי לעומק שלו, ובעומק שלו הוא מגיע להשתוות עם הרוצה. זה כאילו בקטע, לא צריך, או שתנסה לתת לו מכה, נגיד לפרק. לא, אנחנו קוראים באסטרטגיה, זה או שאתה אומר, מה אומר? אומר, לא רוצה. בוא ניתן לו מכה עם הרוצה. או שאתה אומר, לא, הוא כל כך חזק, אני לא רוצה, אין בעיה. רק תסביר לי למה אתה לא רוצה, בוא תהיה יותר חזק. אני מסכים איתך שזה רע. רק תסביר לי, אפילו זה יהיה יותר רע, כי אם תסביר למה זה רע, אולי זה יותר רע. זה פחות התנגדות. זה כאילו זורם עם הרע, אתה אומר, למה אני מכיל אותך? אתה אומר, רע, מקובל, רע, רק תסביר לי למה. ובשורש אתה בסוף מוצא, כי זה שואל למה זה רע, אתה בעצם מטיל ספק, זה לא דבר. נכון. זה אותו דבר. אם אתה מכיר בכך שיש שאלה, אז אתה אומר שאתה כבר מבין שלא בטוח שזה רע. מה אתה רצית להבין? בוא נעשה טיפ, רגע, לנה, טיפ. אתה תגיד את הדברים כפי משם בלי הסיפור. כאב שיניים, יש לך כאב, 100% כאב. אני חושבים שאין לנו 100% כאב, אם יש לנו 100% כאב. אחת התחושות הכי חזקות או עוצמתיות שהיה לי כאב, כולך כאב. אין שום שאלה, כואב לך. זה לא כואב גב, זה לא נשבר הרגל, זה לא ירדה לי האצבע. אתה כאב. אין פה שום מחשבה, כאילו, אם אני... נשברה לך הרגל פעם? נשברה לך. האצבע? כן. לא, נשברה נשברה, לא נקעת, נשבר. לא, לא נשבר? לא, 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 לא. נשבר, אל תהיה בטוח שזה פחות כואב משיניים. אתה כבר דיברת בביטחון, זה לא נשבר לך, זה לא נשבר לך. אני אוזניים ככה, אוזניים ככה. אני אחד הכאבים הכי חזקים שלי. אני חבר שלי. אל תעשה תחרות בכאבים. בסובייקטיבי שלי. אוי, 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 א
אין כאב יותר גרוע מזה שאתה חושב משהו כלשהו. אתה לא חושב. גדול אחד שכאילו יודע לא כזרק עם הכאב, שם לא הצלחתי לזרק בכלום, שם הייתי כאב, שום דבר לא רבת. מדהים. ושם זה לא אם אני חושב שכואב לי, אפילו לא נחשב את המחשבה. אין מחשבה. אז מה השאלה? אתה צועק, כואב. זה לא כאילו אתה אומר כואב, אתה כאב. אז מה, איך אתה עובד? רגע, אז מה השאלה? פה, אז אני יכול להבין שבכאב גר, או בכאב נפשי, או בכאב כל דבר אחר. לא יודע, זה כאבים קטנים. שזה אפשר לשחק איתו. לא, כאב שאתה לא יכול להקים, שאתה כאב. מה אתה משחק עם זה? כואב. זה לא מחשבה של כאב. אז מה עושים? מה השאלה? לא, אבל קודם כל מה השאלה. ושאנשים עובדים בזה, מה? קודם כל, מה השאלה? קודם כל, מה השאלה? כי פה, זה לא כאילו... לא, הוא צריך לשאול. השאלה היא, יש מחשבה שכואב לך, ויש כואב לך. אני מבין. תחושה. אתה רוצה תשובה? מחשבה, אני יכול לשחק את הגוגל. אז מה השאלה? קודם כל מה השאלה? שכואב לך, איך אתה הופך את זה למחשבה? עכשיו לא כואב לי. עכשיו אני אסתכל על זה? אני אסביר את השאלה שלך. אני אסביר את השאלה שלך. אני לא עובד. עד כה. השיטות שלך לעבדו עד כה. עכשיו בוא נתקדם. זה עובד ככה. דיברנו על הכאבי גב שלך. כואב לאגב עם הגישה רע. מה אמרנו? אמרנו את שלי, האם באמת זה רע? האם באמת זה טוב? אמרנו, הדבר הבסיסי, האם זה טוב, האם זה רע, זה הבסיסי. עכשיו, תקצנו, אמרנו, לפעמים הגב כל כך כואב לה, שהיא לא יכולה לחשוב אולי זה טוב. אז מה אמרנו? אמרנו, תגידי נכון, אני מוכנה לקבל את זה שזה רע, אני רק רוצה להבין למה. כי אם זה כל כך כואב, ואת לא יכולה לחשוב, להפוך אותו, להגיד שזה רע, שזה טוב, תגידי, זה רע, אני רק רוצה להבין למה. זה היה זה. אז היא שאלה אותי, מתי אני צריכה לעשות את זה, בזמן אמת או לא בזמן אמת? מה אמרתי לך? גם עכשיו הוא מקצין את זה עוד יותר. הוא אומר, יש מצבים שאתה יכול לשאול האם זה טוב, האם זה רע. יש מצבים יותר קשים שאתה לא יכול לשאול אם זה טוב או רע. אני אתקן, שאתה לא יכול לשאול, שנראה לך שאתה לא יכול לשאול. ואז אתה אומר, אז מה שאמרתי, אמרתי, תקשיב, תקבל את זה שזה רע, תנסה להבין למה זה רע. והוא אומר, אבל יש מצבים כל כך קשים שזה אפילו הוא לא מצליח למצוא את המקום שאומר, אני חושב שזה רע. אפילו אין את ה... כאילו אין את ה... את הניתוק, כאילו זה כל כך כואב, שאתה לא יכול אפילו ל... אתה אפילו לא יודע איך קוראים לך באותו רגע. מה, אתה מצפה שאני אשם לשאל שאלות? אני אפילו לא יודע איך קוראים לי, אני אפילו לא יודע מי אני, כמו שיודע... כל מה שאני יודע זה שכואב לי, אני אפילו... זה. בסדר? יש שקר. שזה שקר, כי יש מלא מחשבות. תאמין לי שאם ממש כואב לך שאלה ותהיה שריפה, אתה לא תקום ותברח. למרות שממש כואב לך שאלה. אלא אם כן, אלא אם כן, אתה איבדת את ההכרה מהכאב שיניים. אבל אם אתה כאב שיניים שלך ממש כואבות, ואומרים לך, אתה תברח עם הכאב שיניים ביחד. אתה לא תגיד, אני לא יכול להתרכז. למרות שאתה ממש חושב שאתה... אני כולי הייתי כאב, ופתאום אמרו לי אריה, וברחתי. ככה זה בפועל, אם אתה מולך בזה ואתה נפצע ואתה מת מכאבים ופתאום בא מולך משהו, אתה מורך בכל זאת. יש פה מרגנון שלך משהו שניתן לך את הכוח. אז קודם כל זה אומר שגם שאתה ממש כל כולך כאב, עדיין יש פרצה שאתה, אבל בוא ניתן את המשך. המשבה לשאול את זה היא מאוד חלשה מאשר שריפה. יפה, וזאת בדיוק התשובה. זאת בדיוק התשובה. התשובה היא עד כמה אתה מחזק את זה מסביב. זאת בדיוק התשובה. אם ביום יום אתה לא שואל שאלות, ופתאום, נגיד, ביום יום אתה לא מתאמן בכלל בחדר כושר, לא עושה כלום, ופתאום אתה הולך לשדה קרב, לקרב אגרוף, ומישהו תלך איזה אגרוף, אתה שם מתעלף. אבל אם אתה עושה אימונים, יום יום, חוטף מכות יום יום, אומר למישהו, תן לי אגרופים, ועושה שרירים, ועושה את כל התרגילים, את כל הסיפורים, את כל זה, אז מה שקורה, שבאים ללחם נגדך בקרב אגרוף, אתה אומר לו, תן עוד אחד. לא, מה, זה מה שאתה יכול, תן יותר חזק, לא כואב, מה אתה עושה? תאמין, זאת התשובה, תאמין את התשובה? ככה זה עובד בכל תחום. מה אתה אומר? מה הבנת? הבנת? לא הבנת? דיברנו על זה, נשאר. הבנת חלקית? לא, אני הבנתי מה שאתה כאילו. אז למה אתה אומר לא הבנת? בדיוק מקבל את זה. לא, הבנתי ואני לא מקבל את זה. לא, לא, אבל אנחנו מדייקים, נכון? איננו, לא רוצים איננו בזמן לבזבז את הזמן. מה אני עושה? אני חושב. לא, רגע, קודם כל תגיד מה, קודם כל תגיד מה הבנת, ואחר כך תגיד לי שאתה חושב שזה לא נכון. שאם ביום יום הייתי מתאמן,
כאילו בלי לשאול את השאלות, אז שבמקרים קשים, או במקרים קיצוניים, או ברף עליון, או בתחושות קיצוניים, אז הייתי גם שואל שאלות. נכון, אני חושב שזה סרט עם היומנות. זה היה קופץ לך... לדוגמה, מה זה אומר פרקטית? לדוגמה, נגיד אתה רוצה לראות טלוויזיה, נגיד אתה רוצה לראות טלוויזיה, מישהו מפריע לך, נגיד באמצע משחק כדורגל הפריעו לך, נניח. אם אתה אומר לעצמך, איזה בן אדם גבוה זה, למה הוא הפריע לי באמצע המשחק? את מי שיקרת את עצמך? כי הבעיה זה לא בו, הבעיה שאתה לא רוצה את מה שקרה. בדברים האלה, בדברים של היום יום. אם ביום יום אתה תהיה מפוקס, מפוקס, זה לא מה קרה, זה מה אני רציתי שיקרה. זה לא מה קרה, זה מה אני רציתי. מפוקס, תמיד, מפוקס, מפוקס, מפוקס. אז כל פעם מעלים את העוצמה, מעלים את העוצמה, מעלים את העוצמה. עכשיו אתה מרוכז גם אם, כמו נגיד אנשים, בצבא, שמאמנים אותם, שגם יענו אותם, הם לא יוציאו מידע. איך זה יכול להיות? עובדה. עושים לך תרגולות, עושים לך תרגולות. זה לא בגלל שהוא, יוצאים אצלו קווים בשכל, להיכנס למקומות, ולאבד את התחושה. נכון, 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 זה בדיוק אותו דבר. כן, נגיד, נניח. אבל עושים תרגולות, אבל אמרנו שעושים תרגולות, עושים תרגולות. כן, אבל עדיין. אם התרגולות לא מספיקות, וזה ממש כואב שאוכלים לו כל התרגולות לא מספיקות, מה עושים? אבל אם זה עדיין כואב, מה עושים? עושים עוד תרגולות. תקשיב. אני אגיד לך משהו לגבי. אם נגיד עושים לך תרגולות בצבא, ורואים שאתה אחרי רף קיים מסוים, עכשיו מוסר הסודות המדינה. אז אומרים, ומנסים עוד פעם ועוד פעם ולא מצליח, אומרים, אתה לא אי אפשר לתת לך את הסודות, אתה לא ראוי. אבל פה אינך יכול לברוח, כי אתה עדיין עם המצוקה הנפשית. לא משנה, זה לא משנה. אני רוצה להגיד מה שזה. אני מדבר על העיקרון. בעיקרון, אם זה לא, מה שלא הולך בכוח, הולך ביותר כוח. ומה קורה כאילו שאתה כאילו מתעלף? אתה מגיע לסטאף כאילו שכבר אתה לא... אז אין שאלה, אתה לא מרגיש את הכאב, אז מה אכפת לך? אז אתה לא מרגיש את הכאב, אבל אני אומר לך שאתה מרגיש כאב נפשי אחר. אבל בכל מקרה, אנחנו מדברים בעיקרון. לא משנה מה קורה לך, אתה צריך להיות מפוקס 24 שעות, תמיד. איך? יש בתוכך מנגנון שאתה צריך להעלות את העוצמה, לחזק את העוצמה שלו. עוד, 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 עוד. כמו אתה על חבלים נתלה באוויר, נכון? המשהו חבל. מחוטים דקים. כן, לקחו חוט, איזה חוט? צ'ק. עוד חוט, עוד חוט, עוד חוט, עוד חוט, מסובב, מלופף, מקדימה, מאחורה, מפה, משם, עם חומר בפנים, חומר בחוץ. אחר כך חתכו אותו, תחנו אותו, הרכיבו אותו עוד פעם, הדביקו אותו, שמו את זה, את כל הסיפור. עכשיו אתה יכול לשים עליו ושהוא יחזיק לך בית. איך עשו? אבל זה חוט. אבל עשו עוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, ועוד חוט, עכשיו אתה להחזיק הכל. מה אתה מבין? אפילו את כדור הארץ יש חוטים שמחזיקים, חוטים שקופים. אבל זה חוטים חזקים. תבין? החוט הזה קוראים לו כוח המשיכה. זה חוטים, מלא חוטים, והם אפילו יכולים להזיז את כדור הארץ בצד לצד, אפילו לסובב אותו. אבל זה חוטים חוטים, לא... מה הבנת? כדור הארץ יש חוט ספירה, לא מחזיק אותו. לא, אבל זה חוטים שקופים. וזה חוט ספירה ענק, זה בכל הרוחב של הכדור. הבנתי גם עכשיו. לא, אני רוצה... אז קיבלת את התשובה. מה הבנת? מה בסוף לקחת לעצמך ממה שדיברנו עכשיו? מה שלקחתי עם כל זה שלאט לאט, אתה בונה את עצמך, אתה בונה את ה... עכשיו אני רוצה שאתה תיתן דוגמה פרקטית ביום יום איך אתה יכול לבנות את עצמך במחרות. כאילו תן דוגמה ביום יום, איך ביום יום אתה יכול לבנות את עצמך, להביא את עצמך למצב שגם אם יחב לך שיניים וגם אם יתעללו בך ואת כל היסורים שבעולם, אתה תהיה מרוכז. אני אגיד לך מה אני עושה כללית. זה רק כאילו שלי כואב משהו. לא, אבל אמרנו איך אתה יכול לבנות עצמך ביום יום, שם, זאת הייתה השאלה. איך אני בונה את עצמי? לפי מה שאני מבין, אני צריך להגיד את האמת. כאילו לאמת בכל דבר. לדוגמה. לדוגמה, אני פוגש מישהו, כמו שכבת, אליעד הרגיז אותי, אז אני אומר, זה לא אליעד הרגיז אותי, זה מחשבה שלי, זה כאילו, משהו כאילו לא יסתדר אצלי. אני אסביר את זה. תסביר את זה לעצמך בסוף. כן, זאת אומרת, כאילו אם אגב, כמו שדיברנו על הטלוויזיה, ואני רואה איזה משחק, ובא איזה מישהו שכאילו הפריע לראות את הגול שקרה, לדוגמה,
עוד פעם, זה לא הוא שהפריע לי, זה אני זה שהפרעתי לעצמי, כי אני רציתי לראות, זה לא מי שמי. אל תגיד אני זה שהפרעתי לעצמי, זה לא אתה מפריע למי. תגיד, הבעיה היא שאני לא רציתי. זה כשאני לא רציתי. כל מקרה אצלך. כאילו, זה המחשבה שאתה... זאת אומרת, אתה רוצה משהו וזה לא מגיע. מישהו הפריע לך, זה לא יסתדר לי כמו שאתה רצית. ואז, נכנס לגוף. אפילו המשפט, הכל מתחיל אצלך הוא לא נכון. תרכז. כשמכניסים אותך, זה תלוי במה שקורה בתוכך, אבל זה לא מתחיל אצלך, זה מתחיל לפני אצלך. זה לא הכל מתחיל אצלך. ביחס למה שקרה, זה תלוי במה שקרה בתוכך. זה לא המשחק, זה שאתה לא רצית את הכאב. אבל זה לא מתחיל אצלך. כי השאלה היא למה לא רצית את הכאב ולכתחילה. אתה לא מקבל את מה שאתה רוצה. זאת אומרת, יש לו מפגש של המציאות. אני מסכים איתך. אני גם מסכים איתך. אני גם מסכים איתך. תקשיב, תקשיב. אני גם מסכים איתך, אבל אל תגיד, הכל מתחיל מתוכך. זה לא נכון, הכל מתחיל מתוכך.